אומרת הגמרא, בתי כנסיות קדושתן גדולה, בית מקדש מעט. בכל מקום שבנו בית כנסת יש אפר של בית המקדש שנכנס בין הטיח, שבו בנו בית כנסת, ובית מקדש מעט. ואנשים ככה מרשים לעצמם חס ושלום לריב בבית כנסת, לצעוק בבית כנסת. הרב יורם אברג'יל זצ"ל מספר שהוא הולך עם הבבא סאלי לבית כנסת. לפני שהוא היה נכנס לבית כנסת, הוא היה רואה את הבבא סאלי מתחיל לראות. רבנו, למה אתה רואה את ככה? מה קרה? אמר לו, כתוב בתהילים, עבדו את השם ביראה וגילו ברעדה. עכשיו אתה נכנס למקום שלהבת יא. מקום שבו השכינה שרויה בו. מקום שהקדוש ברוך הוא מגיע. צריך לראות. אתה נכנס לב. אנשים נכנסים, לפעמים כוסבות קרדבול ביד. מה קורה אחי? הכל טוב, הכל... בית כנסת! ספר תורה! מתפללים פה! אומרת המשנה במסכת אבות שישיבת בתי כנסיות של המאה, של המאה הארץ מוציאה את האדם מן העולם. ישיבה שיש פה בתי כנסיות של המאה הארץ חד ושלום, אנשים שהם המאה הארצות, זה מוציא את האדם מן העולם. יש בית כנסת שאני מכיר אותו באופן אישי, באתי לשם לפני 5 שנים, אף אחד לא הכיר אותי, ראו בחור, אברך, צעיר, אתה יכול לדבר בסעודה שלישית? כן. הם לא יודעים שכבר הייתי בו בשחרית, וראיתי גם במנחה. דיברתי 45 דקות כמה אסור לדבר בבית כנסת. כי שם זה היה רעה חולה. רעה חולה מאוד מאוד מאוד. בדרגות הכי איומות ונוראות. שאתם יכולים לחשוב. יותר הם לא העלו אותי לדבר אף איזה שנתיים הם לא העלו אותי לדבר. למה? כי נגעתי להם במקום הכי רגיש שיש. מדברים, מפטפטים בבית כנסת, כאילו חס ושלום אין פה אלוה. חס ושלום. רבותיי, אני אגלה לכם חידוש, אולי אנשים לא ידעו את זה. בית כנסת זה להיכנס, להתפלל ולצאת. זהו. באת לפה? מצוין. תתפלל ותצא החוצה. זה הכל. לא רבנו, חבר'ה, בחוץ. לא, רבנו, מחיה, בחוץ. לא. בקושי התירו. איך הראתי? הארי הקדוש לא היה מדבר דברי מוסר בבית כנסת. שלא יגלוש חס ושלום לדברים של... חס ושלום. מוסר לדבר דברי תורה בבית כנסת, אתה היה חושש מזה. ואנשים מתייחסים לדברים האלה כאילו מה בכך.